פסטיבל הסרטים הדוקומנטריים דוקו אביב גליל יתקיים בנובמבר בפעם החמישית במעלות, אבל כבר בימים אלו יוצר סערה. יוצרי הקולנוע הגליליים טוענים כי המיקוד של הפסטיבל הוא כלל ומקומי, וכי הוא לא נותן את הבמה הראויה לאנשי הקולנוע הצפוניים. ליאת הלוי כהן מוסיפה פרטים. פורום יוצרי קולנוע בגליל פנה השבוע במכתב מחאה להנהלה הציבורית של פסטיבל הסרטים הדוקומנטריים דוק אביב, בטענה שהפסטיבל הזה נהנה מתקציבי מדינה בגלל שהוא מתקיים גם בגליל, אבל לדאבונם הוא לא מצליח להפוך לפסטיבל אמיתי של הצפון. אנחנו רוצים שאם יש פסטיבל בגליל ויש כסף לפסטיבל הזה שניתן על ידי משרדי ממשלה, על ידי מפעל הפיס, על ידי משרדים, על ידי גופים ציבוריים שהם מייעדים את זה לפעילות בפריפריה. אנחנו רוצים שהיוצרים בצפון יהיו שותפים מלאים בפסטיבל הזה, ושיהיה להם חשיפה מיוחדת, שיהיה להם פוקוס מיוחד, שזה היה הפסטיבל שלהם, כי הוא בגליל. על המכתב אם כן חתומים 25 יוצרי קולנוע מהגליל, שמאמינים שהניהול האומנותי של הפסטיבל צריך לעבור לידיים צפוניות. אנחנו חושבים ש... שיתוף הפעולה יכול להתבצע רק על ידי זה שהמנהל האמנותי יהיה תושב הגליל, יוצר, רלוונטי, ראוי, שהם יבחרו מתוך מועמדים מכרז שיוגש בצורה הכי שקופה. הפסטיבל יישאר דוק אביב גליל, והנהלה תישאר ההנהלה הנוכחית, והיא תמשיך לעשות את כל מה שעשתה טוב עד עכשיו. רק שהתכנים יהיו תכנים שיבואו מיוצר, תושב שחי בגליל. קובי נתנאל ושרה ציפרוני, שניהם חברי הפורום, לא מתכחשים לחשיבותו של פסטיבל דוק אביב גליל ולעובדה המבורכת שהוא הנגיש בפני התושבים כאן את ג'אנר הסרטים הדוקומנטריים. אבל שניהם טוענים שהפסטיבל במעלות חייב לתת במה ליוצרים המקומיים וגם כאמור תפקידי ניהול בתוך הפסטיבל. חלק גדול מהתקציב שלהם מתקבל הודות לזה שהם עושים פעילות במעלות. שפעילות במעלות זה דבר חשוב, זה דבר מבורך, אבל הוא חייב להיות קשור למקום, לאנשים של המקום, ולקדם את המקום באמת, לא מתוך איזשהו מראית עין. זו שאלה עקרונית, זו שאלה שצריכה להיות ברמה של דיון ארצי. מה עושים עם תקציבים יהודיים שמיועדים לפריפריה? מי אמור לנהל את התוכן שלהם? מי אמור לקבוע מה יעשה איתם? אני לא רוצה לנהל את התקציב, אבל בהחלט אני חושב שיש לנו מקום בדיון הזה, ואני חושב שהדרישה שלנו היא לא בחסד, אני חושב שהיא בזכות. כן, ובתגובה לדברים האלו, אנחנו רוצים לשוחח עם גליה בדור, מנהלת הפסטיבל באולפננו בתל אביב. ערב טוב לך. ערב טוב, רז. גליה, נתחיל עם המכתב של היוצרים, איך את מגיבה לדרישה שלהם? אני אגיד לך קודם כל מה נקודת המוצא שלנו בדוק אביב ונקודת המוצא שלי. אנחנו מחבקים את היוצרים הדוקומנטריים, בטח היוצרים בגליל ובדרום ובמרכז הארץ ובאשר הם. אנחנו ליבנו ואנחנו איתם עם היוצרים בכלל, זו נקודת המוצא שלי. ואם יש להם איזושהי טענה או רצון לשיתוף פעולה לפרויקטים כאלה ואחרים, אנחנו תמיד שמחים להקשיב ולשמוע. כן, אבל רוב הסרטים, זה לא סוד שרוב הסרטים בפסטיבל שייכים ליוצרים מהמרכז או מחול, איך בכל זאת משלבים יצירה מקומית? אז קודם כל, פסטיבל דוק אביב גליל הוא מסדופת של פסטיבל דוק אביב בתל אביב, וצריך להבין את זה. המטרה של הפסטיבל שנוסד לפני כמעט 5 שנים, היה להביא את מיטב היצירה הדוקומנטרית הישראלית והבינלאומית לצפון, למעלות תרשיחא, למקום שאין בו בתי קולנוע, ולהראות לקהל רחב ככל האפשר, סרטים תיעודיים מצוינים, עם מפגש עם יוצרים. זאת אומרת, זו נקודת המוצא שלנו. וכך היה, התחלנו מ-500 אנשים, וקראנו ברחובות לאנשים להגיע לסרטים, ושנה שעברה כמעט 5,000 איש הגיעו לראות סרטים דוקומנטריים. הסרטים הם סרטים ישראלים ובינלאומיים. הישראלים גם של יוצרים מהמרכז, גם של יוצרים מהצפון. הסרטים הם רלוונטיים לקהל הצפוני, וגם הם מיטב של היצירה האחרונה של אותה שנה. אנחנו יכולים להגיד לך שהפסטיבל בנוי מסרטים שהולכים ומוצגים בפני קהל של ילדים, יהודים וערבים, עם סרטים מתורגמים לערבית, לקהל של תיכונים, סטודנטים. אז בוא נדבר רגע על היצירה הצפונית. יש בכלל כזה דבר קולנוע גלילי?
זהו, שזו שאלה מצוינת. יש יוצרים שמקום היוולדם או מגוריהם הוא בגליל. אני מניחה שיש כאלה, ואני מכירה כמה כאלה מאוד מורחים ומאוד טובים. ויש גם יוצרים בדרום ובנגב, וגם יש יוצרים במרכז. ואני חושבת ש... קודם כל, את יודעת, אפשר להסתכל על המכתב הזה בהרבה פנים. אני סך הכל מפורגנת. אני חושבת שהעשייה שלנו, קודם כל צריך לדבר על עשייה, על לעשות. עשייה שלנו היא מבורכת וסך הכל יש לה אימפקט גדול על קהל, שזה טוב, ואני שמחה לדעת את זה. אני חושבת שאם... כן, אבל גליה, איך פסטיבל כזה יכול לקדם יצירה קולנועית בצפון? אני חושבת שקודם כל, בדוק אביב, למי שמכיר את פסטיבל דוק אביב בכלל, את עמותת דוק אביב, אנחנו לא רק מציגים סרטים, ואנחנו לא רק פלטפורמה מובילה בתחום הדוקומנטרי בצפון, במרכז, ובכלל אנחנו עושים את זה גם ברחבי הארץ, אנחנו גם מקדמים הרבה פעמים יצירת, פריפריה, מגייסים לכספים, יש לנו כמה וכמה פרויקטים בנושא הזה, זאת אומרת, אני לא רוצה לדבר בזכות העמותה, אבל אנחנו בהחלט עושים ועושים די הרבה סרטים של יוצרים מהגליל, שהם סרטים טובים באותה שנה, בהחלט יוצגו בדוק אביב גליל. אנחנו בטח לא נוריד אותם, אנחנו רק נשמח ונקדם אותם. אין פה שאלה בכלל. גם אנחנו כמובן נשמח לראות אותם בנובמבר הקרוב. גליה בדור, מנהלת דוק אביב גליל, תודה לך על הדברים האלה. בשמחה רבה, ותבואו, פסטיבל דוק אביב גליל, חמישי, בין ה-12 ל-16 לנובמבר. מי שהיה יודע שהפסטיבל מצוין, ואני אשמח לקבל קהל חדש. תודה.